앞에? ספר משהו שאתה חושב או יודע שהרוב לא יודעים אותו ועבר את החבילה למי שלא היית קרוב אליו בזמן הלימודים. בשנה השני הייתי בי"א, היה ריח של חשיש בשירותים, וחשבתם שזה אני, וזה לא היה אני. אבל זה היה. זה היה הריח, אני גם יודעת מי זה, אני בחיים לא אגיד לכם, אבל זה לא היה אני. למה? אני לא מתנגד. מה עם ניטל? לכל אחד עם ה...